תסתובבו לאחור, תוכלו לראות את הבעייתיות של השמורה הזאת. אבל ראשית, נשאלתי, במה זכה האזור הזה שהוכרז כשמורת טבע? יש כאן מפגש של צומח ים תיכוני, הרבה מאוד מינים של פרחים ים תיכוני, שפורחים במחצית שנייה של פברואר ובמהלך כל מרץ, חלקם גם בתחילת אפריל, עם כמה מינים של צומח מדברים. אלא שהשמורה הזאת מוקפת בשדות מכל הכיוונים. כאן אתם רואים מרחב קטן מאוד, מעבר לאחר, גם אפשר לראות מעבר לגבעה כבר שדות מעובדים. כך שאת התוצאות ראינו בנפיטה של החיטה בכל מקום ארוך בנפיטה זירי חיטה, ויש לנו הפרה של המאזן האקולוגי הטבעי בכניסה של תורמי צומח מלייתים. השטח המצומצם של השמורה הזאת גם עובר לחץ גדול מאוד של רועים החל מחודש מאי, במקרה הזה כאן הם מצייתים לחוקי רשות הטבע והגנים ונכנסים רק מאוחר יותר למרעה כאן. אבל דמיינו לעצמכם 100 ראש של כבשים, זה אומר 400 רגליים שמהדקות את הקרקע ובהחלט לא מקלות על הצומח העונתי לנפות. תוסיפו לזה את הפופולריות של האזור הזה מבחינה טיילית, קרוב לכביש ראשי, מגרש חנייה נוח, נגישות טובה, הולכים כמה מאות מטרים ומגיעים לריכוזי פריחה בפרק זמן קצר מאוד. תוסיפו את מטוסי הריסוס שמרססים את השדות, את החורשה של הקרן הקיימת שתוחמת את השמורה לכיוון מערב, והרי לכם שמורת טבע מאוד מאוד בעייתית מבחינת הממשק שלה. שמורת חורבת ברורה, זה שמה, הוא ממשיך את השם הערבי, אחרי בית פורה, שהמשמעות הגואש, הנחל הגואש, הוא הנפורה, כאשר יש כאן אירוע גשם של כמה עשרות מילימטרים, הנחל הזה, לפני שיצרו את הסכר, בזרימתו גם סחף מדי פעם פרטים מסוימים בעדר, ולכן הבדואים קראו לו הנחל הגואש, ואדי פורה. היום הזה הסתיים ליד לוחות המידע, המפות של השביל, הקטע שהלכנו והקטע שעוד נותר לנו ללכת. הפעם הבאה אנחנו נלך על כביש 40 הישן, המקביל לכביש הנוכחי, נגיע לאפיקו של נחל שקמה, יותר דרומה, ונחצה אותו במעבר תת כבישי, בתקווה שהבוץ שם לא יהיה עמוק מדי, זה תלוי באירועי הגשם שיהיו בשבועיים הקרובים. אז בואו נלך אל התרשימים ושם...